10,000 שקל על הפרק. נכון, אתם צודקים. בסרטון של היום אני הולך לעשות קרב בין שני הילדים המובילים ביותר בישראל בטניס שולחן. בסוף הסרטון אחד מהם יזכה במה שיש כאן. בטח אתם שואלים מה יש כאן. אז במהלך הסרטון כל אתגר שהם יעשו יתווסף לכאן כסף. כל אתגר יהיה שווה סכום כסף שונה מהאתגר האחר. הראשון שיגיע לשלוש ניצחונות באתגרים ינצח בקרב הזה. אתם מוכנים? כן! מתחילים. והמשימה הראשונה שלנו היא על 300 שקלים. שימו לב למשימה, משימה הבלון. הילד הראשון שפוצץ את הבלון יזכה באתגר הזה ויצבור ביתרון של 1-0 על השחקן השני. כמה טייקים אתה חושבי ככה? 1. כמה אתה? 2. בואנה, הם תחרותיים, נאור. אתם מוכנים? כן. אבן נאור, מי מתחיל? טוב, אח לשון. 3, 2, 1, צא לדרך. פה קרבה לבלון. על הדפני. יש לי טראומה מפיצוצים של בלון, אחי. שיו! בואנה, הם לא פריירים. שיו! דפני מנצח באתגר ראשון, ואתה מוביל עכשיו 1-0 בקרב המטורף הזה. אני מזכיר לכם שהקרב הוא עד 3. הכנתי לכם אתגרים מאוד מאוד מיוחדים. אתם לא רגילים לאתגרים האלה. אתם רגילים לעשות פורן בקאנד, אבל זה אתגרים קשים, אבל אני מאמין שאתם יכולים להצליח אותם. כל הכבוד אח שלי. אתה עולה ביתרון של 1-0. חצו ידיים. ואנחנו עוברים לאתגר הבא. באתגר הבא, שימו לב, הכנסתי לפה עוד 400 שקלים. זה אתגר לא פשוט בכלל. אתם מוכנים? שימו לב מה האתגר שלכם. האתגר שלכם עכשיו זה לעשות קרוסלה בשולחן תאום. השולחן הזה הוא תאום. כמו שאתם רואים, יש פה תאום ענק, ואם הכדורים נופלים לכאן, אתם נפסלים. המטרה שלכם כמובן לא להיפסל, ואני מזכיר לכם שהתוצאה היא 1-0 לדפני. מוכנים? 3, 2, 1. צאו לדרך. כל הכבוד, שון. התוצאה עכשיו 1-1, ואני מזכיר לכם שעל הפרק יש 700 שקלים, ואנחנו עכשיו עוברים לאתגר הבא, ואתגר מאוד מאוד מעניין. משחק עד 11. זה הולך להיות מאוד מעניין, כי שני השחקנים האלו באמת שחקנים מאוד מאוד טובים ומובילים בישראל. ובשביל המשחק הזה, צירפתי כאן לקופסה הזאת עוד 600 שקלים. המשימה הזאת שווה 600 שקלים, זו משימה שהיא שווה את הכסף הזה. משחק עד 11, אני הולך לשדר אותו. זה הולך להיות מאוד מעניין. בואו נתחיל. דפני, let's go. איזה לחיצה עם הבקן. איזה פוקס. 1-1. 4-1 לשון, לא? וואו, משתמשים המון המון בבקן, שניהם. לא ראיתי אותם כמעט עושים פורן. וואו, איזה לחיצה עם הבקן, לחיצה מדהימה של שון. וואו! וואו, כמה סיבוב! שימו לב כמה סיבוב הוא מאפיל בספין המטורף הזה, והוא גונב את הנקודה בזכות הסיבוב הזה. בואנה, אתה לופר, דפני. איזה לופים. 9-7 לשון. כמו שאני רואה את זה, המשחק הזה יכול להיגמר גם ב-20, 20, 20. יכול להגיע לתוצאות הגבוהות ביותר. רגע, יש שוויון ביניהם, והמתח עולה כאן. אני מזכיר לכם שזה על פרס מטורף. וואו! שימו לב, שון מנצח את המשחק המון בזכות הסיבוב שלו. יש לו המון המון סיבוב בספין. לחיצת ידיים. אחד הדברים שאני אוהב בכם זה הבקן שלכם. הבקן שלכם מאוד עוצמתי, מאוד לוחץ. אתם מראים נוכחות על השולחן עם הבקן. שתיכם משחקים קרוב לשולחן, ואני מאוד אהבתי את המשחק שלכם. בואו נעבור לאתגר הבא. ועכשיו אנחנו עוברים לאתגר הבא. אני מזכיר לכם שהתוצאה כרגע היא 2-1 לשון, ועכשיו בקופסה הזאת יש עוד 300 שקלים. סך הכל יש פה קרוב ל-1,500 שקלים, ועכשיו אנחנו עוברים לאתגר הבא. אתגר הקופסאות. הראשון שיפיל את שני הקופסאות שמונחות ממש ממש כאן, ינצח במשימה הזאת, או שאתה תנצח בכלל את הקרב, או שאתה תשווה ל-2-2. אתם מוכנים? כן. בואו נתחיל. אבן יאור עד אחד, מי מתחיל? שו! איזה קרוב!
שימו לב שהם הולכים על אסטרטגיה של מכות. אני חושב שזה פחות טוב. אני חושב שצריך ללכת על יותר סיבוב. איזה קרוב. מפיל קופסה ראשונה, קרוב הייתה. יואו! מי ינצח? מי ינצח? אני רוצה להגיד לכם שעליתם על הנוסחה ושניכם עושים את המכה הזאת בצורה מושלמת. זאת המכה שצריך לעשות בשביל להצליח באתגרים האלה. Let's go. ממשיכים. יואו! וואו! וואו! לא מאמין! טוב חברים, התוצאה עכשיו היא 2-2 בין שני הילדים האלופים האלו. האתגר האחרון זה לדעתי אתגר, אחד האתגרים הכי מטורפים בעולם, אוקיי? אני לא יודע אם אי פעם שיחקתם אותו או לא שיחקתם, וזה הולך להיות מעניין כי זה האתגר האחרון. אתם מוכנים? בואו נתחיל. הגענו לאתגר האחרון. עכשיו התוצאה היא 2-2 ביניכם, ועכשיו אנחנו עוברים לאתגר הבא, קוראים לו אתגר שוודי. אם אתם לא מכירים, אז אתם תכירו עכשיו. הכנסתי כבר לקופסה עוד 500 שקלים, ויש כאן 2,000 שקלים, ואנחנו עוברים לאתגר האחרון, ומי שינצח באתגר הזה, ינצח היום בקרב הגדול. אתם מוכנים? כן. Let's go, מתחילים. וואי, איזה מתח. וואו, לא מאמין. יש לנו מנצח ושון מנצח בסרטון המטורף הזה. כל הכבוד שון. אבל כל הכבוד גם לך, דפני. שתיכם שחקנים באמת ברמה מאוד מאוד גבוהה. היה לי כיף מאוד לעשות איתכם את הסרטון הזה. אני רוצה להגיד לכם שאם אתם רוצים לראות עוד סרטונים מהסוג הזה, תשימו עכשיו לייק לסרטון הזה ותרשמו למטה בתגובות, אנחנו רוצים לראות עוד סרטונים מהסוג הזה. אם נגיע בסרטון הזה ל-5,000 לייקים, אני מבטיח לכם שאנחנו נעשה עוד סרטונים מטורפים כאלה של תני שולחן. נתראה בסרטון הבא.